שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום הזמנתי דומינוס, פיצה, עם שתי תוספות, פפרוני ופטריות, ובקבוק קולה זירו, עולה סך הכל 98 שקל. רוצה אביא טיפ, אז אמרתי, אני אביא טיפ, נגיד 8 שקלים, 8 שקלים. אני שותה קולה זירו. אני שותה קולה זירו משום שזהו שמי. הפתיעו אותי מדומינוס, שלחו לי בקבוק עם השם שלי. מה שטוב בבקבוקים בקיץ זה שאפשר לעשות ככה. או, כן, זה מרענן. או קוקה קולה המרענן הרשמי. עכשיו אני מצפה שדומינוס פיצה וקוקה קולה ישלחו לי כסף או תלושים או משהו, כי אני עשיתי להם פרסומת פה. יש לי סרטונים מאוד פופולריים באינטרנט, ביוטיוב. תחפשו אבא קריר. מלא סרטונים. מגיע לי איזה משהו. אפשר להתחיל להתפרנס קצת מה... סונטלי. אז בא שליח, הבאתי לו שטר של 200 ועוד 6 שקלים. ואמרתי לו, תחזיר לי 100. כאילו, ככה הוא מקבל גם טיפ. אז הוא התחיל לחפש 100. יש לו פאוץ', הוא הכניס את היד לפאוץ', מוציא כל מיני ניירות. נראה לי זה קבלות. מי שם קבלות בפאוץ'? צריך לשים שם שטרות של 100. מי יוצא למשימת משלוח בלי עודף שיהיה ל-200? צריך להכין עודף למקרה הגרוע, שהלקוח יהיה לו 200 רק. היה לי רק 200, אז עכשיו הוא מוציא מלא ניירות וזה, אין 100, הוא אמר, מצטער, אין לי עודף. אז אמרתי לו, טוב, מה נעשה? הוא אומר, יש לך כסף קטן? אמרתי לו, לא. יש לי רק 200. מה נעשה? אז הוא אמר, אני צריך ללכת לפרוט איפשהו, ואז אני אחזור. ואני אומר, מה, אני כאילו יביא לך את ה-200 ואז תלך? אז אולי הוא לא יחזור, אולי הוא יפרוש עכשיו מהעבודה, אולי הוא רוצה להתפטר, הוא יתפטר עכשיו ויקבל 100 שקל בונוס על חשבון הלקוח האחרון. בסוף אבל שמחתי עליו. בכל זאת, זה בן אדם עם מדים של דומינוס. אני סומך על בן אדם עם מדים. הוא עובד בדומינוס, אם הוא יגנוב לי 200 שקל, אני יכול להתקשר לדומינוס, נגיד להם, הזמנתי, מי היה השליח? הוא גנב לי כסף, נכון? אני יכול להתלונן עליו, אבל הוא יודע איפה אני גר, יש לו את הקבלה, מקומטת בתוך הפאוץ'.